חושב שהיינו במונחים של כדורגל עמוק בקבר. 2-0 נגד הפועל, שהם קבוצה שנלחמת כרגע על החיים שלה עם המון מוטיבציה והמון התלהבות. זה לא פשוט לחזור. אני חושב שזה מעיד מבחינתנו גם על אופי, על דרך מסוימת. אני שמח שבדרבי כזה אנחנו מצליחים לשתף 4-5 שחקני בית שהם משמעותיים בקבוצה. אני חושב שמגיע לשחקנים קצת נחת אחרי באמת פתיחת עונה קשה. אני חושב שמגיע לקהל המדהים שלנו שנביא לו את הדרבי, ואני שמח שהבאנו להם את הדרבי. יחד עם זה אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להמשיך. המשיכיות היא מילת המפתח, ואני עם כל השמחה, אני כבר עם הפנים למשחק הבא. השבוע הזה הוא קצר, יש לנו את בני יהודה על הפרק ויש לנו 4 ימים רק להתכונן למשחק, ואנחנו נעשה את זה בצורה מקסימלית. מה שאני חיפשתי במחשבות שלי, להגיד לשחקנים שיהיו קצת רגועים ולא ייכנסו למשחק, איך למצוא את המילה הנכונה, המשחק הפראי הזה קצת, לא במובן הרע. היינו צריכים קצת שקט במשחק, קצת להניע את הכדור ולנהל אותו נכון. אני חושב שהאמנתי שאנחנו יכולים לחזור. ברור שכשהם היו ב10 שחקנים הבנו שיש סיכוי יותר גדול, אבל גם כאן זה לא פשוט. אני חושב שגם כשהם ב10 שחקנים זה קשה מאוד, צריך לדעת לחזור למשחק. וחזרנו ברגעים נכונים, חזרנו ממש סמוך לחצי ולא בשעה אחד בשניים. היה ברור שבחצי השני, כשהמשחק יירגע בחצי, תהיה איזושהי נפילה, והיה צריך הרבה סבלנות, ואני שמח שהייתה לנו. שחקנים צעירים, דרוש זמן ודרוש סבלנות. לפעמים אנחנו מבקרים אותם קשות, ולפעמים אנחנו מצפים מהם ליותר ממה שהם מסוגלים, כי זה לא ביום אחד להגיע למועדון כמו מכבי חיפה עם כל הלחץ. לפעמים צריך סבלנות וצריך דקות משחק וצריך להתחשב במועדון כדי להגיע ולהיות מוכנים. ריאן במקרה הזה הוא בדרך הבטוחה, הוא ממחלקת הנוער שלנו, הוא עשה את כל ההכנה איתנו טובה מאוד. היו רגעים שהוא היה פחות טוב, ועדיין יש סבלנות, לא, גם בתחילת השנה שהוא עשה הכנה טובה, והיה רגעים שהוא היה פחות טוב, אבל יש לנו סבלנות לכל אחד, אנחנו יודעים מי באמת רציני ומי הולך בדרך הנכונה. ומבחינתנו הדרך היא לא פחות חשובה, אולי הכי חשובה. אני חושב שהדרך שלנו מאוד מאוד חשובה, ואנחנו נקפיד עליה. אנחנו במסגרת השחקנים שלנו יש לנו גמישות, ויש לנו אפשרות עם מספר שחקנים לשחק במספר עמדות, ואנחנו יכולים לעבור מסגנון משחק לסגנון אחר. ולא דו אחד כזה שיכול לעבור מקשר קדמי לקשר כנף לקשר אמצע. אז היום השתמשנו איתו קצת יותר קדימה, זה מה שחשבנו שנכון, שבעתיד זה יהיה אחרת. שנה במכבי חיפה של שני המשחקים האחרונים, אתם משיגים ניצחונות בדקות האחרונות, זה משהו שלא ראינו אולי 4 שנים במכבי חיפה. אפילו בפתיחת העונה, אני חושב שיותר מדי משחקים, אנחנו עמדנו צמודים גם עם מכבי תל אביב, גם עם ביתר וגם עם קריית שמונה, ולא היה לנו את הסבלנות, את האופי, את הפעולה המכריעה לעשות. אני שמח שאנחנו משתפרים בעניין הזה, חשוב לקבוצות גדולות, מכבי חיפה היא מועדון גדול, וחשוב לנו לדעת גם בדקות המכריעות להיות שם. אני שמח שהצלחנו לעשות את זה, אבל אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים המשכיות, וזה מילת המפתח מבחינתנו. אני יכול להעיד משהו על הבחור שהוא מקצוען למופת, פשוט חוויה, פשוט, אני לא חושב, אם אני אראה לך, רק את הקטעים שלו, אתה תראה איך מרביצים לו, כי אי אפשר לעצור אותו בלי להרביץ לו. איך מרביצים לו, ואיך משחקים איתו, והוא, קודם כל, אני חוזר למה שאמרתי, הוא בחור למופת, הוא מקצוען מהרמה הכי גבוהה שיש, הוא מאוד מחויב לקבוצה, ואני לא חושב שהוא זה שצריך לעשות את העבירות, אני חושב שעושים עליו את העבירות, וקצת... גם האדום שהוא קיבל אז מבחינתי לא היה אדום שמוצדק. יכול להיות שהקבוצה תצבור ניצחונות ותצבור תוצאות טובות, יהיה יותר שקט. אתה לפעמים מודאג כזה? כי זה לא נפתח עוד מוקד מוסה לקרוא לו כזה, אתה לפעמים יושב ומודאג על הזמצן שלו? לא, ממנו לא, כי הוא באמת בחור למופת. כמובן שלשחקן יש כרטיס צהוב, כמו שבמשחק היום לכל שחקן שהיה כרטיס צהוב, זה היה מדאיג והיה מלחיץ. ובכלל, אני מה שביקשתי מהשחקנים, אז זה להיות רגועים בחצי השני ולא להיגרר למשחק אגרסיבי מדי. זה לא לחץ, אתם צריכים להבין שבמועדון כמו שלנו
עם פתיחת עונה כזאת קשה. אחרי ניצחון אחד אתה לא מרגיש שזה מספיק. גם עכשיו אני לא מרגיש שזה מספיק. אני חושב שאני, אני לפחות התחושה שלי מהקהל שאנחנו צריכים עוד לתת להם ועוד לרצות אותם ועוד לספק אותם. ואני מאוד מאוד שמח שנתנו להם את זה.